בוקר טוב. אכלנו עגלה מותיים. אין לעלות בספר תורה כהן אחרי כהן, או לוי אחרי לוי. רב נגיד, מנימן פרווה כהן ברום דחוזי, בו כהן ברוי. יו לוי ברום דעוזי, בו דגלי ברוי. עם כנסק, בו יד, בזמן כמו, כהן לוי ישראל. לכיפוש לבוש שלום וריקים וכנסק. אפילו המנהיגים שהם מעלים את התורה ולא נשאר בפשם, אלא יעלו ישראל ביניהם, ואומר שהציבור שקורא לשני לשני, אף על פי שהוא כהן, יעמוד בכבוד. שלום וריקים, אתה כמו. בד ישראל, אגב בו מחייבי כהן, כבר מוהים אגל, אם אין פרווה, שגופתם, כהן, לוי ישראל. בוא מחיי כהן עשתה, מחיי ברויה, חזר עשתה, אין פרובלמת, שני גיבור, או מלכי ואף על איזשהו כהן. דה שהוא חוזר כהן עשתה, אם אין פרוב רום דם בה. אני ראיתי, יורת איזה תזיל לי בה. לכן בשבת, ביום טוב אחד שאלו כהן, הלוי ישראל, יעלה שוב כהן או לוי, ואחריו ישראל, או שוב כהן. לא מגיע, אחרי כלל מלכים, פעמים אמרת, שיש אמרת, אין פרובלמה. אבל בו יד, כהן לוי חולה, ואז מתחילים בו כהן לוי בו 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 בו. בתענית ציבור, בו דורים ולא זהו זה הסתקים, כשבבית כנסת לוי שלא שם, כהן ששם, כהן לא זה כזה, לכי לוי לא זה כזה. חוזיק כהן ברחום מחולה, לוי הסתק, סוגרים, לוי ברורים מי, יהיה כהן דומת החולמי. צריך הלוי לצאת מחוץ לבית הכנסת, בוא לוי בירום ברק. ואין לעלותו לסביבת תורה, ואנחנו נוגעים בו לסביבת תורה ברק. אם לא יצא, הגני אגב, יכול להיות עמוק לדע אותם שתכנסו הרבה, סביב מסטי, שלא נוגעי, אף על פי יש כהן פה כהן, יעלה, אף על פי שפה לוי, כהן יעלה. דע שם תרב הסתג לוי, כהן ברוך, אז בוא דיום אתה חושב, הוא חל ונורם, חונתם ברחוב, כי הוא רוזה נשתה. אבל יהיה קומפון בגיעה בגלל כהן. נה, אמו כהן, נקדה, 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 אמו יהיה כהן נכון. גם אנחנו יודעים כבר מגע, תולם בגי, נזק, שואה, עוד מה נבא עם גי. לא רוזה בעלים, שואלי. לבוא אלו את זה. לבוא אלו את זה. לבוא אלו את תענית בה, כהן תענית, למה כהן? תענית, תגידי נגן מלוי? נכרש. אמרו, אך דרמון דבר. ותקי חונה ביד, ואני אמרו שכהן חונה. ישראל עוד עליה. כעת אמרו, שלא מרגיע, אגע איתו, אגע מוקס, תעבור לנו, מי הוא אומר לך על הנייה? ולכן אינו בן אחרי שאומר, כל סוף הוא נשמור כל זכות ישראל, אל יוסף לי, כל אותו לא מסוי, שאין אם הרי אדומה שעושה זמן, שכו יחדיתו, רואו הילדים! נתקדל, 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 נת